ברוכים הבאים לפלייסטיישן VR. אתם עומדים לחוות רמה אחרת לגמרי של גיימינג, לכן חשוב מאוד שתצפו בשלושת סרטוני הדרכה, שינחו אתכם כל הדרך מהסטאפ למשחק עצמו. אז בואו נתחיל באנבוקסינג וניתן לכם את הסטאפ המלא. בחלק העליון תמצאו חוברת מאוד שימושית שתעזור לכם בכל התהליך. בתוך הקופסה הגדולה תמצאו קופסאות קטנות יותר. פתחו את הקופסה הקטנה שמספרה 1 ותמצאו בחומרים מודפסים על המוצר, יחידת המעבד של ה-VR, כבל USB, מתאם לחשמל ואוזניות סטריאופוניות. הקופסה הקטנה שמספרה 2 והקופסה המרכזית מתחתיה, יש את שאר הכבלים שתצטרכו כדי לחבר את כל הרכיבים יחדיו. כעת, הוציאו את הכבל החשמלי, כבל ה-HDMI והכבל לחיבור ה-VR. אם יש לכם את החבילה עם המצלמה של פלייסטיישן, תמצאו כאן גם אותה. הניחו את כל העזרים בצד כדי לחשוף את משקפי הפלייסטיישן VR. זה לגמרי בסדר אם תרצו פשוט להביט בהם במשך מספר דקות. כשאתם מוכנים, אתם מוזמנים לעבור לסרטון הבא, בו תלמדו כיצד להרכיב את הכל יחד. For the players.